אהלן חברים, כאן אייל שבתאי מבית לעסקים, והיום אני רוצה לדבר איתכם, נחשו על מה? כסף. מצאתי לכם את הנוסחה, איך בעל עסק, חברה, אפילו לא יודע מה, עוסק זעיר, יכול שיהיה לו המון כסף. מה אתם אומרים? אתם מאמינים שמצאתי את הפתרון? האמת שאני לא כזה גאון. אני פשוט עובד עם טכנולוגיה ועם ידע, שכבר מלא חברות גדולות בעולם עובדות איתו, אוקיי? כמו אביס, הרץ, זוגלובק, גוגל, מלא חברות בארץ ובעולם עובדות עם הידע הזה, אוקיי? זאת אומרת, מלא כרכים של הידע, וזה לא סתם ככה מהידע של אייל שבתאי, למרות שאני בחור נחמד, אבל מה שאתם צריכים לעשות כדי שיהיה לכם הרבה כסף בעסק, זה לתפוס את תשומת הלב של הלקוח. זה נכון של הרבה לקוחות. אז אם אתם שמרנים ולא מתבלטים, ולא מה שנקרא פרה הסגולה, יש כזה, ואם אתם לא כאלה, אוקיי? אם אתם אין לכם איזושהי תעוזה, אם אתם לא מפחדים לצאת במגפון ולספר לכולם על מה שאתם עושים, אתם יודעים איך אל תיזכן, איך הוא תופס תשומת לב. הוא פשוט יוצא עם המגפון ותופס תשומת לב של אנשים, אוקיי? אז הוא מוכר, הוא קונה, הוא עושה כסף, תאמינו לי. אז לא בגלל שאני אל תיזכן, הם לא פריירים. אבל בגדול, ככל שאתם תתפסו יותר, היי! אתם שומעים אותי? מצוין. I got your attention. ככל שאתם תופסים יותר תשומת לב, ככה יש לכם יותר כסף בבנק. ככל שאתם שמרנים, ואתם כולם, עושים מה שמקובל, אתם יותר לאט בתים, אוקיי? אז אתם צריכים לתפוס את תשומת הלב של האנשים. סבבה? לעשות משהו שהוא לא מקובל, לא נורמלי, משוגעים, אוקיי? כל מה שאתם צריכים לעשות, זה שאנשים ידברו עליכם. תעשו משהו שכולם יגידו, לא נורמלי מני. זה מה שאתם צריכים. אחרי שכולם יגידו עליכם שאתם לא נורמליים, לאט תראו איך המחירות שלכם עולים. אוקיי? והכסף בבנק גדל. סגור? אז תנסו, אל תפחדו. אם מישהו יגיד לכם שאתם לא נורמליים, תגידו לו, תלך לאייל שבתאי בית לעסקים, תדבר איתו. הוא יסביר לך למה. סגור? אז ביי! כל טוב.